אלא מה? רק מי שפושע הורגים. אין מציאות בתורה להרוג מישהו שהוא חף מפשע. אין כזה דבר. אני אל האמת והצדק. שהם לא הורג חפים מפשע, כן? אז אם תשאלו אותי, אז איך ילדים מתים? הנה, ילד בן 10 מת, ילד בן 4 מת, ילד בן שבועיים מת. איך זה קורה? אז מה התורה? התורה ענתה לך. אם לא התורה ענתה, אז תשאל. אם התורה ענתה, מה אתה שואל? התורה אמרה שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הרשעים ונותן להם עוד הזדמנות לחזור לעולם בגוף חדש. זה הילד הזה בן 4, כולה מוצי פוצי חמודי, איזה חמוד, איזה ילד מתוק. מי זה היה? זה היה אדולף אייכמן לפני 10 שנים. אתה יודע מה הוא עשה לאנשים? הוא היה ראש המאפיה, כל שבוע הוציא מישהו להורג, השאיר יתומים, השאיר אלמנות, גלגלו אותו, רגע, גלגלו אותו בגוף חמוד, עכשיו כולם אוהבים אותו, סוכריון, חבקים אותו, בוחר, רצים אליו כולם. אתה לא יודע מי הוא היה לפני 10 שנים, שהוא היה בגוף אחר, אתה לא יודע, השם יודע, זה מה שהיה עם משה רבנו, לא ידע. משה עשה את הטעות של כולנו. משה ראה שהמצרי לקח תינוק והכניס אותו בתוך הלבנים, ועמד לסגור עליו חי, להכניס אותו בתוך הפירמידה ולסגור עליו את הלבנים חי, שימות בפנים. אמר לקדוש ברוך הוא, איפה אתה? מה פשע התינוק הזה שאתה ככה נותן כזה דבר? מה אמר לו השם? אוקיי, אתה מערער עליי? תוציא אותו, לך תוציא אותו. משה היה נסיך, הוא היה חופשי, אמר לך היה זוז, הוציא את התינוק, שחרר אותו. מי יצא התינוק הזה? מיכה, אחד הרשעים הכי גדולים בהיסטוריה. מיכה, בזמן יציאת מצרים הוא העמיד פסל ושכנע אנשים לבוא להשתחוות אליו, עד כדי כך. מה רואים? אדם לא יודע. הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללב. אתה לא רואה מה שאני רואה. נביא שהיה גדול ממשה רבנו ומאהרון ביחד, שמואל הנביא, שקול כשמואל ואהרון, והוא לא ידע אפילו מי ראוי להיות מלך. אז מה אתה רוצה? אז אתה רואה תינוק, אתה מרחם עליו, נכון, זה טבע העולם, אתה לא יודע מי הוא. אתה רואה כלב נדרס, אתה מרחם עליו. אתה יודע מי זה הכלב הזה? זה אחד הרשעים הכי גדולים שהתגלגל בכלב הזה, כי הרשעים הכי גדולים מתגלגלים בכלבים, מתגלגלים בנחשים, בעורבים, בשברים, בשפנים, כל דבר יש לו. תראו בשער הגלגולים של הארי הקדוש בקבלה, על כל עבירה ועבירה הוא מסביר לך איזה גלגולים אדם מקבל. יש גלגולים בחי, בצומח, בדומם. אתה רואה עכשיו איזה חיה נדרסה, אני אתן לכם מעשה שהיה במונסי, כל מונסי מכירים את הסיפור, אי אפשר, זה סיפור שהתפרסם בכל העיר והיו לזה עשרות עדים. היה אחד הצדיק הגדול במונסי, קראו לו הרב שואב, שני אחים צדיקים, רב מרדכי שואב ורב שמעון שואב. לא יודע מה היה הזכות של האמא הזאת, שני ילדים היה לה, שניהם גדולי עולם, לא רב עובדיה אחד, שניים יצאו ממנה, שני הרבנים הכי גדולים פה. הוא היה גר מול הבית כברות, יש בית כברות משנת 1700 ומשהו במלחמת אזרחים שהיה פה בארצות הברית, במונצי על מייפל אבניו, זה בית כברות עם כברים לפני 250 שנה כבר. וקיצור, הוא גר ממול הבית כברות. יום אחד נצמד לו חתול לרגל, חתול, איפה שהוא הולך החתול דבוק בו, שבוע ימים הוא הולך ברחוב, החתול דבוק אליו, הוא הולך לישיבה, החתול עוקב אחריו, הוא מגיע לישיבה, החתול עומד בדלת, הוא יוצא מהישיבה, החתול עוקב אחריו הביתה, שבוע ימים החתול, כל מונסים מסתכלים, איפה שהרב הולך חתול צמוד לו לרגל. כן, אז אמר לו אחרי שבוע שניסה לגרש אותו וזה, אמר לו, טוב, אני הבנתי מי אתה, אני עכשיו נכנס לישיבה, אנחנו נגיד קדיש לעילוי נשמתך ואחרי זה תעזוב אותי. נכנס לישיבה, רבותיי כולם בבקשה לעמוד, אנחנו נגיד עכשיו, למדתם פה עכשיו, נלמד כמה משניות ואתה תגיד קדיש לעילוי נשמת זה שמגולגל בחתול הזה. ככה למדו כמה דקות משניות, קם אחד אמר קדיש, איך שגמרו את הקדיש, החתול הסתובב, התחיל לעבור את הכביש, באה המכונית, נרס אותו, הרג אותו במקום. דקה אחרי, לעיני כולם, כל הישיבה היו עמומים. מעשה הזה התפרסם בכל מונסי, היה לו עשרות עדים. מה רואים מפה? מישהו היה מגולגל בחתול הזה. פעם היה אחד, שמעו טוב, היה איזה בחור אחד בניו ג'רזי,
היה, היה בניו ג'רזי איזה בחור שאבא שלו היה מיליונר רציני, גרו באיזה וילה רצינית בניו ג'רזי, אני לא יודע בדיוק איפה, בדיל, מקום אחר, לא יודע איפה זה היה. והיה הבחור הזה, היה לו חברה גויה, הוא היה בן 19, והיה כל הזמן הולך עם גויות. וההורים שלו דתיים, חזרו בתשובה, והוא עושה, לא עושה חשבון לאף אחד. והרב הזהיר אותו, אמר לו, תיזהר וככה, תיזהר, תיזהר, אתה תתגלגל, כל מיני נתן לו, לא עבר שום דבר עם הבחור הזה. יום אחד הייתה לו תאונת דרכים, הוא נהרג. אז מי מזמינים? אותו רב שהזהיר אותו, אז הוא צריך לבוא לנחם את המשפחה ולהגיד דברי תורה לעילוי נשמתו. מגיע הרב למקום, הוא רואה כלב שחור ענק עומד ליד הבית, פחד לבוא לבית. הוא אומר, מה זה עכשיו? הכלב הזה יטרוף אותי. עומד שחד ליד הבית. ככה בשקט הוא נכנס, אני לפעמים מגיע הביתה, אני רואה את הבואשים, סקנק. עומדים לי על המדרגות. לא יכול להיכנס, בטעות ישפריץ עליי חודש, אני לא מוכן לתת הרצאות. איפה אני אביא מיץ עגבניות עכשיו? אני צריך להביא מיץ עגבניות בשביל זה. אתה לא מתפטר מהריח הזה. אז מה אני עושה? אני מנסה לזרוק אבנים, הם לא זזים. אני הולך מסביב. נכנס מאחורה. כן? הרבה פעמים. אז עכשיו זה ראה, אתה ככה נכנס, ועכשיו הם בתוך הבית, כל הבית מלא אנשים, ושומעים על הדלת סיפורניים, הכלב נסק, שורט את הדלת, שורט, שורט את הדלת. אז הם פתחו את הדלת, כולם התחילו לצרוח. מפחיד, כלב ענק, לא איזה כלבלב כזה. כלב ענק, אבל הוא לא טורף, לא כלום. אז איך שפתחו את הדלת, הכלב נכנס ככה לסלון, אז באו ככה לדחוף אותו, לעשות משהו, זה אמר לשעליו, אמר, עזבו, עזבו, רגע, בואו נראה מה הוא הולך. הכלב הזה הלך, הקורסה שהבחור הזה היה יושב כל היום רואה טלוויזיה, יושב על הקורסה. וככה, הוא לא זז, לא עושה שום דבר, יושב על הקורסה, אמר להם, הרב, זה הבן שלכם מתגלגל בכלב הזה. אל תיגעו בו, תשאירו אותו כל השיבה. אחרי השיבה, הלך הכלב. לא נשאר בבית. נראה השיבה, הלך. הזוהר אומר... אני אגיד לך מה הבעיה. תראי, יש כאלה שעדיף להם להיות הכלב של מייקל ג'קסון מאשר החיים שלהם, לא? 20 מיליון דולר, ירושה... אז קודם כל זה באמת לא, העונש זה לא להיות חיה, כי כמו שאמרתי לכם, יש חיות, יש להם יופי של חיים, מסאג'יסט, 20 מיליון דולר ירושה, גן הרפתקאות, מביאים לו חברות, מה זה, איזה יופי של חיים יש לכלבלב הזה, מה רע לו? אלא מה? זה לא העונש של להיות כלב, או להיות חתול, או להיות נחש, לא זה העונש. העונש הוא שלוקחים נשמה יהודית, שזה חלק אלוה ממעל, ובמקום שהיא תהיה דבוקה בנפש של בן אדם, יהודי, מדביקים אותה בנפש של בעל חיים. זה עונש רוחני, לא פיזי. לא עכשיו הכלב קר לו, בועטים בו, הוא זרוק ברחוב מחפש אוכל בפחים. לא, כמו שכולם חושבים. העונש של הגלגול זה לא מה עובר על הכלב בכלל. זה לא עכשיו נותנים לו אוכל או שהם מריבים אותו, זה לא שייך בכלל. זה הנשמה, אפילו עם הכלב עצמו שמח, שוחה בבריכה, מבסוט, הנשמה כל שנייה סובלת. מדביקים נשמה טהורה לנפש טמאה, טהור וטמא שנדבקים ביחד, אין סבל יותר גרוע לנשמה. זה העונש של הגלגול. זה מה שנקרא גלגולים. לא מה שאנשים חושבים, או, טוב, זה יתגלגל בכלב עשיר, לפחות לא רע לו. זה יתגלגל בכלב רחוב. מה פתאום? זה לא שייך בכלל. זה לא משנה מה מצבו של הכלב. דרך אגב, אני יש לי דודה, שתאריך ימים, היה להם כלב בילי, שחרחר עם טלטלים, קטנצ'י כזה, והוא היה, הם חזרו בתשובה אחרי שכבר היה להם את הכלב הזה כמה שנים, הם היו גרים ברמלה, ועכשיו שהם חזרו בתשובה הם עברו לירושלים, הם עברו לשכונת הבוחרים בירושלים, עכשיו שם כולם חרדים, אין לאף אחד כלב, חרדים לא מחזיקים כלבים בבית, במיוחד לא בירושלים, בשכונות הקטנות שם, אבל הם באו לרב בן ציון אבא שאול, אמרו לו, כבוד הרב, מה נעשה עם הכלב הזה? למה? ניסינו להתפטר ממנו, נתנו אותו לבן שלנו שגר ברמלה, הוא בא מרמלה ברגל עד לבית שלנו. הוא היה כמה ימים בירושלים, מיד ראינו שכולם מסתכלים עלינו כאילו אנחנו יצורים מהחלל החיצון, כי החרדים לא רגילים שבא אחד עם כיפה וזה, והולך עם כלב לרחוב. אין את זה אצל חרדים, אתם יודעים, לא בבני ברק, לא בירושלים. אתה לא רואה במונצי מישהו הולך עם כלב, אין, זה לא, זה בלתי אפשרי, כן? פתאום מה רואים כולם? רואים, אז הם ראו שלא נוח, לא נעים בשכונה, אז אמרו, יאללה, ניתן אותו לבן.
אבל הוא זכר את הדרך, לא יודע איך הוא בא, לא יודע איך הוא מצא אותם, הוא בא מרמלה לירושלים ברגל, פתאום היא באה, רואה אותו עומד ליד הדלת. אז באו לרב בן ציון אבא שאול, אמר להם, זה צער בעלי חיים, לא חשוב מה אומרים. הבושה שיהיה לכם זה כפרת אבונות, זה מחפר לכם על העבירות, אתם צריכים להחזיק אותו עד שהוא ימות. אז אם היא מספרת דודה שלי, היא אומרת לי, 5 ימים בשנה הוא מסרב לאכול. שמים לו ביום כיפור אוכל, לא אוכל. 9 באב, לא אוכל. 17 תמוז, תענית אסתר, כל הצומות, הוא לא אוכל. לא שנה, לא שנתיים, לא 4, שנים רבות הוא חי הכלב הזה. עד שיום אחד הוא מת. הוא לא אוכל בצומות. נראית לי, תראה מי איזה כלב זה. שמים לו אוכל, לא שותה, לא אוכל בימים של הצומות. אתה לא יכול לדעת, אולי זה אחד שהאוכל בצומות, גלגלו אותו בכלב הזה. זה לא מבינה הכל כאילו... בטח, זה כל הסבל, שהנשמה מבינה באיזה מציאות היא נמצאת. גם שהוא בכף הקלע, גם שהוא מגולגל בכלב, גם שהוא מגולגל בבן אדם, אדם לא יודע, כשהוא בתור בן אדם, הוא לא יודע על מה הוא סובל. אתן לכם דוגמה. עכשיו, אף אחד מכם לא יודע מה הוא היה בחיים הקודמים. אפשר לדעת. אבל אדם באופן טבעי לא יודע. לכל כלל יש יוצא מן הכלל. על כל כמה מיליוני אנשים בעולם יש אחד שזוכר בפרטי פרטים את החיים הקודמים שלו. יש לי וידאוס בחיים אחרי המוות, אנשים שזוכרים את החיים הקודמים, והלכו, עשו חקירות על זה, והוכיחו שהם באמת יודעים מי הם היו, והלכו לשם ובדקו וכו'. יש הרבה דרוזים כאלה בארץ, שהם חזרו בגלגול, והם עוד זוכרים את הנשים שלהם, החיים הקודמים שהם עוד חיות עד עכשיו. הם עוד חיות. וילד בא דפק בדלת, אומר לה, פטמה, אני בעלך. ילד בן 7 והיא בת 44. מבט לחדשות, צילמו את זה. יש את זה באינטרנט. ילד בן 7. הוא בא, אומר, שלום, אני בא. התחילו לעשות חקירה, ראו שכל מה שהוא אומר, הכל זה באמת היה. איך ילד יודע מה היה בבית שם, בכפר אחר? פרטי פרטים, הייתי שחקן כדורף, הייתי חייל צהל, נהרקתי בלבנון, התמוטט עליי בניין, אפילו הוא אמרים אותו עומד ליד הקבר שלו ובוכה. ילד בן 7. אומרת לו המראיינת, מה אתה מרגיש שאתה עומד ליד הקבר פה? הוא אומר, עצוב, עצוב. איך נהרקתי, איך קברו אותי פה? והוא חזר בגלגול, הוא זוכר את החיים הקודמים שלו. בסרט שלי חיים אחר המוות אני מביא שם סרטון מילד גוי שההורים שלו אמריקאים בקולורדו פה בן שנה וחצי, אבא שלו בא להחליף לו חיתול. בזמן שהוא מחליף לו חיתול פתאום הילד אומר לו, ילד בן שנה וחצי, אומר לו, מוזר שאני הייתי בגילך, אני החלפתי לך חיתולים. ככה הוא אומר לו. אז אבא אמר, אז היה ילד מדמיין, צריכים לשאול את האישה, דיברתי איתו על מה זה, מה הוא אומר? וכל הזמן רואים שהילד הזה אומר שהוא היה סבא. זאת אומרת, אבא של אבא שלו. אני אבא שלך, אני לא הילד שלך, אני אבא שלך. יום אחד האבא הביא, הגוי הזה הביא תמונה של המשפחה, משל כמה שנים, שם את תמונות על השולחן, פתאום הילד הקטן בא, אומר, הנה אני, מצביע על הסבא. הנה אני. אז הם ראו ככה, אז קראו לחוקר, הביאו חוקר, יש איזו אגודה פה שחוקרת גלגולים מדעית. חוקר התחיל לעקוב אחריו, לחקור אותו, לבדוק אותו, וזה, עשו לו שאלות והכל. הוא ידע את כל הפרטים מהחיים של האבא, בזמן שהאבא היה ילד. היה לי חנות, פאנשאפ, אלטיזכן, מוכר וקונה דברים, לקחתי אותך לרופא, הכל, תסתכלו שם, תראו. הילד זוכר את הגלגול הקודם שלו בלי היפנוזה.